שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. מניין החולים בקורונה מוסיף לעלות. אתמול הובחנו למעלה מ-1,000 נדבקים חדשים בנגיף. מספר החולים הפעילים חצה את קו ה-33,000, ומאז העדכון של משרד הבריאות אמש נפטרו עוד 9 חולי קורונה. בסך הכל מפרוץ המגפה נפטרו 464 בני אדם מסיבוכי הנגיף. בעולם חצה מספר הנדבקים העולמי את רף ה-16 מיליון. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב איטל. כן, אז עימות חריף היום בממשלה סביב צמצום קבינט הקורונה או הקמת קבינט קורונה חדש מצומצם. כן, זה היה מתבקש, לא ייתכן שהממשלה תמשיך להתגלגלל בתוך המיט של עצמה ולא להצליח לקבל החלטות עם כל כך הרבה דעות, ואנחנו יודעים איך זה יהודי באי בודד, אדם אחד שתי דעות, אז קחו 8, 9, 16 שרי ממשלה ותקבלו 32 קולות לפחות דעות ומחשבות שונות, ולכן מחליטים לצמצם. הבעיה הגדולה שהצמצום הזה מגיע בצל הממשלה הפריטטית, מה שאומר שבאותו קבינט מצומצם חייב להיות כוחות שווים של נציגי כחול לבן ונציגי הליכוד ושאר מפלגות הימין. התוצאה היא שיש שרים שלא יכולים להיכנס לתוך אותו דיון בגלל שהם לא במפלגה הנכונה, כדי לשמור על הדיונים, על הפריטטיות של הדיון הזה, ולכן, לדוגמה, שר השיכון, יעקב ליצמן, שהיה שר הבריאות בזמן הקורונה, בגל הראשון, והוביל אותו, לפחות כך אומרים, רואים את זה בהצלחה, בגל הראשון, מוצא את עצמו מחוץ לדיוני הקבינט הקורונה המצומצם. שר המדע, לדוגמת, יזהר שי, שהקשר שלו לקורונה הוא לא מאוד משמעותי לכאורה, הוא כן חבר בוועדה, זה יוצר כמובן המון מתיחות וכעס, גם גלנט זעם שהוא לא חלק מאותו קבינט, כולם רוצים להיות שם, כולם רוצים להיות חלק מאותו קבינט מצומצם, אבל אין ספק שאי אפשר לנהל את האירוע הזה עם כל כך הרבה אנשים, ואני חושב שזה איזשהו מהמורה קטנה שנקווה שיעברו עליה. כן, כמו שאמרת, כל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה דעות, והיום גם נידונה האפשרות לאפשר לאזרחים שלא ללכת עם מסכות בשל גל החום הכבד הצפוי השבוע. מה הוחלט בעניין הזה? ככל הנראה לא. זאת אומרת, מי שמביאים את עיקר ההתנגדות זה הצט"ם, זה אותו צוות לטיפול במגפות, כאשר הם בעצם מאוד חוששים לאי-הבנה של הציבור. זאת אומרת, הם אומרים שאם יש הנחיות צריך לשמור עליהן. ברגע ש... מודים, אוקיי, בגלל שיש טמפרטורות ככה וככה, אז כבר לא צריך מסכות, ומחר, בגלל שטמפרטורות יורדות, כבר כן צריך מסכות, כאשר האיום בעצם לא ירד, האיום בעינו עומד. ולכן החליטו ליישר קו ולהחליט, אם זה המדיניות, והמדיניות בישראל אומרת שחייבים לחייב מסכות במרחב הציבורי ובשטחים פתוחים, וזו המדיניות שצריך להמשיך, למרות שבעבר המדיניות הזאת השתנתה בגל החום. כך שככל הנראה, אנחנו נהיה חייבים גם בימים הקרובים, וחם, חם מאוד. יצטרך להמשיך ולשאת את המסכות הללו. כן, כשגם הפרויקטור החדש של משרד הבריאות, רוני גימזו, הפשיל שרבולים ונכנס לעבודה, והוא מעוניין להעביר את מערך הבדיקות האפידמיולוגיות למשרד הביטחון. לא ברור עד כמה הוא מעוניין ועד כמה זה כוח המציאות. אני ממש בדקות האחרונות חזרתי מהתדרוך של שר הביטחון בני גנץ בפיקוד הצפון, על רקע האירועים בצפון, וגם הוא מתייחס באותו תדרוך לעיתונאים לעניין של החקירות האפידמיולוגיות. אולי הכותרת או הדבר המעניין ששמעתי מהדברים של גנץ, כאשר אנחנו מכירים גם שר הביטחון הקודם, נפתלי בנט, שקומן אמר, תנו לצהל לנצח, משרד הביטחון הוא זה שצריך להוביל את המערכה בקורונה, כאשר גנץ אומר לנו בתדרוך למעשה, מי שיוביל את המערכה בקורונה זה שר הבריאות. משרד הביטחון מוכן והציע את עצמו לעמוד לכל משימה שידרש. גן סבור שבחקירות האפידמיולוגיות וקטיעת שרשראות מעגלי ההדבקה, הוא אומר שלמשרד הביטחון יש את הכוח והיכולת לעמוד במשימה מאתגרת כזאת. מבחן התוצאה 5 חודשים, אולי אפילו 6, מאז פרוץ הקורונה לחיים שלנו, הוכיח שמשרד הבריאות לא מצליח לתכלל את האירוע. זה משרד חשוב, זה משרד רגולטורי, אבל זה לא משרד שמצליח לעשות דברים אופרטיביים, כמו ניהול כל כך מבצע מסובך של קטיעת שרשרות הדבקה, שזה בעצם הדבר הכי חשוב, למדנו מהעניין של איך אפשר להילחם בקורונה, כן. ולכן גנץ מציע את שירותיו, את שירותי משרד הביטחון למשרד הבריאות, עוד לא ברור האם באמת הם אלו שיקחו. כן, יאיר קראוס, אנחנו נודה לך בשלב הזה, תודה רבה, והנה דברים שאומר היום ראש הממשלה בנימין נתניהו בישיבת הממשלה, הנה. בוקר טוב, הגל השני של הקורונה מכה בכל העולם, גם בישראל. אנחנו ממשיכים לפעול במלוא המרץ לבלום את ההתפשטות של המגפה. בסוף השבוע מינינו את פרופסור רוני גמזו
להיות הפרויקטור הלאומי של הקורונה. במהלך השבוע פרופסור גמזו יגיש תוכנית פעולה למנוע את לקטוע את שרשרת ההדבקה, ולצהל יהיה תפקיד משמעותי במשימה החשובה הזו. אני גם ביקשתי מפרופסור גמזו להגיש תוכנית לאומית ארוכת טווח לחיים בשגרת הקורונה, הוא יגיש אותה לממשלה וכמובן אחר כך לציבור. כן, ועכשיו לעניין הבא, לפני זמן קצר נפל רחפן של צהל בשטח לבנון, על ביטון רוזן, אתה עם הפרטים. כן, אז באמת הודעה יחסית קצרה, כוח צהל בעצם קיים איזושהי פעילות מבצעית בסמוך לגבול עם לבנון, וככל הנראה באמצעות אחד הרחפנים שלנו נחת בתוך שטח לבנון. דובר צהל מוסר שאין חשש לדלף מידע, כוחותינו... הכל בסדר. כן, הכל בסדר, וכאמור זה מתכתב גם עם אירועי סוף השבוע. מסוקי קרב של חיל האוויר תקפו מטרות של צבא סוריה בגולן הסורי, בתגובה לירי הנ"מ שרסיסים ממנו זלגו בצהריים לשטח ישראל. לפי צהל, בין היתר נפגעו בתקיפה עמדות תצפית של צבא סוריה ואמצעי איסוף מודיעין שנמצאים במוצבים הסורים. ראש הממשלה בנימין נתניהו שלח היום מסר מאיים לסוריה ואמר כי לבנון וסוריה אחראיות לכל מתקפה היוצאת משטחן. הנה. בנוגע לחזית הצפון, אנחנו פועלים לפי מדיניות עקבית שלא נאפשר לאיראן להתבסס צבאית בגבול הצפוני שלנו. לבנון וסוריה נושאות באחריות לכל מתקפה היוצאת משטחן נגד ישראל. לא ניתן שיערערו את ביטחוננו ולא ניתן שיאיימו על אזרחינו. לא נסבול פגיעה בכוחותינו. יחד עם שר הביטחון והרמטכ"ל, אני מקיים הערכות מצב שותפות. צה"ל ערוך להגיב לכל איום. כן, כשקובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, ביקר הבוקר בגבול הצפון, קובי, אתה עם הפרטים ואתה עם היערכות צה"ל על הגבול. כן, ליטל, צה"ל למעשה מפעיל כאן בגבול הצפון שלושה מרחבים כדי למנוע אפשרות של פיגוע מצד החיזבאללה. האפשרות הראשונה והפעילות הראשונה של הצבא היא פשוט לחסום את כל הגזרה הזאת מהים ועד להר דוב, לחסום אותה לתנועת כלי רכב וצבאיים. בכמה וכמה צמתים זה קורה, לא הרחק מכאן בצומת בצת, לאחר מכן בצומת עירון, בואכה צומת יפתח ועד למרומי הגליל העליון. הפעולה השנייה שצה"ל עושה אותה זה פשוט העברת כוחות חיל רגלים, בעיקר גדודים של גולני לצפון, לגזרה במרחב הצפוני. ופעילות שלישית זה הגברת המוכנות בכל נושא המרחב האווירי, כלומר כיפת ברזל, שרביט סמים ופעילות החץ. ובה כל מערך האיסוף המודיעין הקרבי, וזה כדי לתת תמונת מודיעין עד כמה שיותר טובה, כי הערכה בצה"ל ובמערכת הביטחון שתהיה תגובה, יהיה פיגוע שמבצע אותו, יבצע אותו החיזבאללה, וכל הניסיונות להידברות, לפחות בשלב הזה, עדיין לא צלחו. המסרים שהעבירו הישראלים לצד השני, לחיזבאללה, דרך האום, דרך גורמים אחרים, לא נענו בידי החיזבאללה, והם אמרו אל תאיימו עלינו. ונזכיר שכל הסיבה לכל המתיחות כאן בצפון היא פעילות שהתרחשה לפי פרסומים זרים, כאשר ישראל תוקפת בשמי דמשק, תוקפת אמצעים שהצבא האיראני, המשטר האיראני, מעביר דרך דמשק, היעד שלו הסופי היה לכיוון חיזבאללה. בתקיפה הזאת נהרג בכיר של החיזבאללה, ומאז מתגלגלת האשמה לפתחה של ישראל. במקביל וללא קשר באירועים הללו, יורים סוררים סורים מאזור חדר, יורים טיל נ"מ לעבר כפר דרוזי בצפון רמת הגולן, מג'ל שמס. נפגע שם גם רכב וגם מספר בתים נפגעו. צה"ל לא ישב בשקט. בליל שבת, תקיפה של מסוקי אפאצ'י, עמדות של הצבא הסורי, עמדות תצפית, עמדות איסוף מודיעין קרבי. ובסופו של דבר, אנחנו מדברים פה גם הערב הזה, גם בצהר היום שליווינו את הכוחות כאן, על פעילות של צה"ל, שתכליתה העיקרי הוא למנוע הידרדרות, לא הצד הישראלי ולא הצד הלבנוני רוצה בה. האם העובדה הזאת נכונה? האם זאת התגובה הנכונה להשתדל ולהתרפס כלפי החיזבאללה? אינני בטוח שזאת תמונת המצב, אבל בצה"ל עושים כל מאמץ כדי לשמור גם על האזרחים וכמובן גם על החיילים.
שר הביטחון בני גנץ התייחס גם הוא להיערכות צה"ל בגבול הצפון ואמר אנחנו לא מחפשים לבצע הסלמות מיותרות. הנה. אין למדינת ישראל אינטרסים בסוריה או בלבנון להוציא אינטרסים ביטחוניים, ואנחנו נמשיך לעמוד על האינטרסים הביטחוניים שלנו שמקפלים בתוכם בעיקר את סוגיית אי התבססות האיראנים, אי העברת נשק מתקדם ומניעת התבססות כושר הדיוק בכל מקום במרחב, בין שהוא בסוריה ובין שהוא בלבנון. כן, בתוך כך הנחה גנץ כבר ביום שישי את מנכ״ל משרד הביטחון לגייס עד 2,000 חיילים משוחררים לעבודה במערך הבדיקות הלאומי, עם עוד טרם פגישתו עם פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו אמש. קובי, אתה מעדכן אותנו גם בעניין הזה. אכן, צה"ל לוקח יותר ויותר פיקוד, תופס יותר ויותר תאוצה בכל מערך הבדיקות, בכל מערך למעשה של הקורונה בצה"ל. אז אם דיברנו על חיילים של פיקוד העורף, בעיקר חיילי מילואים שעוזרים במערך הסיוע הטלפוני בעיקר של פיקוד העורף, כאן אנחנו מדברים על נדבך נוסף, כאשר שר הביטחון בני גנץ מאשר את גיוסם של 2,000 חיילים משוחררים לטובת מערך הבדיקות. המערך הזה הוא מערך שלם שיכול להניב עוד יותר ויותר תוצאות, פשוט כדי לעצור את שרשרת ההדבקה, וזאת כאמור בנוסף לכל אותם חיילים שמסייעים בכל המערכים הנוספים, כמו בתי אבות, כמו חלוקת מזון, כמו סיוע בחסמים כאלו ואחרים. כאן נכנס צה"ל לנדבך נוסף, ובשקט בשקט גם שמענו את ראש הממשלה מדבר על כך הבוקר, צה"ל נכנס לתוך עובי הקורה בכל נושא המאבק בנגיף הקורונה. כן, תודה רבה לך, קובי. עכשיו אנחנו למשבר התקציב. יושב ראש ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, חבר הכנסת צביקה האוזר, יגיש מחר הצעת חוק לדחיית המועד האחרון להגשת תקציב המדינה. הוא מבקש דחייה לחודש נובמבר הקרוב. הלל, אנחנו שוב איתך. למעשה, אישור התקציב זה סלע המחלוקת של הקואליציה הזו, וזה כנראה מה שיוביל אותנו, אם יוביל אותנו, לבחירות. כן, אז באמת יש את עניין תקציב המדינה. ראש הממשלה ומפלגת הליכוד מתעקשים על העברת תקציב חד-שנתי ולא דו-שנתי, ובניגוד לכך, כמובן בכחול לבן, מתעקשים לפי ההסכם הקואליציוני לדבוק בתקציב דו-שנתי. השינוי כרגע שאנחנו יכולים לדווח עליו, זה אם בכחול לבן באמת האמינו שנתניהו יעדיף להימנע מבחירות, יש כל מיני קולות שעולים שם מקרב בכירים במפלגה, שהמצב מעט משתנה כיום. איננו יודעים באמת לשים את האצבע מדוע. אני אישית כן תמיד גרסתי בסברה הזאת שגם הליכוד וגם כחול לבן בסופו של דבר מבינים שאנחנו הולכים לקראת בחירות. למרות שבני גנץ ברעיונות האחרונים שלו טוען שהוא לא מעוניין והוא מוכן לעשות הכל כדי לא ללכת לבחירות. נכון, אז גם תכף נתייחס באמת לאיזה רעיון מיוחד שהוא נתן ממש אתמול בערב, אבל בסופו של יום השותפות בין כחול לבן לבין הליכוד פשוט לא מצליחה. הניהול של המדינה באופן שוטף פשוט הרבה פחות טוב ממה שהיה לנו בשנה שחלפה, כאשר הייתה לנו ממשלת מעבר. אז באמת בני גנץ אתמול מתראיין לחדשות 12 ואומר להם שם שהוא לא מעוניין ללכת לבחירות. יחד עם זאת, בני גנץ נראה מאוד עייף, נראה מאוד תשוש, וגם מקורביו אומרים שהוא מרגיש שפשוט נתניהו, מה שנקרא, עבד עליו, בשפה הפשוטה ביותר. לכל הדברים האלה מצטרף היום דיווח של גורמים יחסית בכירים במפלגת הליכוד שאומרים, אנחנו מרגישים את השטח מתחיל לעבוד, ממש לקראת הסוף שבוע, תחילת השבוע, ממש היום, אנחנו מתחילים לקבל טלפונים, כל מיני יועצים אסטרטגיים, יועצים דוברים, כל אנשים שמתעסקים בבחירות מבחינת איך הם ייראו ואיך הקמפיין, אומרים לנו, אין איזשהו קמפיין שכבר התחלנו לדבר עליו, אין עדיין ישיבות מטה, אבל בהחלט כבר התחילו להבין מה כל אחד עושה והאם אתה פנוי. מה שנקרא, הגלגלים התחילו לעבוד, זה סביב הדבר הזה. כן. יש דדליין, שזה סוף אוגוסט, במידה והתקציב לא יעבור, ואני בספק לגבי ההצעה של צבי האוזר, שמנסה להיות איפשהו חוט מקשר גם הוא וגם הנדל. כן. אז בסופו דבר, הכנסת תתפזר, ומדינת ישראל תלך לבחירות. התרחיש של בחירות אחרי החגים, נובמבר, הוא לא תרחיש אבסורד, אנחנו מדברים עליו כבר לא אחת, והדבר היחיד שברקע שיכול, אנחנו צריכים לזכור כל הזמן את אותן המחאות שנמשכות, נכון, מחוץ לביתו של ראש הממשלה, כשבסוף השבוע חלקן גם מחוץ לביתו בקיסריה. נכון, אז באמת למיקום ספציפית של ראש הממשלה בסוף השבוע האחרון אנחנו לא יכולים להתייחס, אבל כנראה שאותם המפגינים שהגיעו לקיסריה קיבלו מידע כזה או אחר, אז גם בירושלים, גם בקיסריה, גם בתל אביב, היו מחאות בניגוד למה שנס
ניסו לצייר אותם, מדובר באלפים בודדים, שחלקם הגדול כן שמר על הנחיות המשטרה, וחלקם הלא מבוטל, בדיוק ההפך מכך, שוב עצורים, שוב הפרות סדר, שוב חסימות כבישים, ובסופו של יום גם השר לביטחון פנים הבין ביחד עם הנחיות של משטרת ישראל שאי אפשר יותר לדבר הזה להתקיים, כי פשוט תושבים שגרים סביב אותם מחאות אומרים, חיינו פשוט לא חיים עד שעה מאוד מאוחרת, רעש, לכלוך, ריח לא טוב, וכמובן כבישים חסומים. חסומים, והם נזכיר גם הגישו עתירה לבגץ סביב הפרעות הללו. הלל, תודה רבה לך. כאמור, בצל המחאות, הממשלה אישרה היום את תוכנית המענקים, שכוללת תשלום של לפחות 750 שקלים לכל אזרח. היקף התוכנית שהובאה לממשלה הוגדל, למעשה הוגדלה ב-500 מיליון שקלים נוספים מהתכנון המקורי ל-6.5 מיליארד שקלים. זאת על רקע המשך המבוי הסתום בין הליכוד וכחול לבן בנוגע לתקציב המדינה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, ערב טוב. המענק אושר בשעה טובה בממשלה. 750 שקלים ליחיד, 2,000 שקלים למשפחה עם ילד אחד, 2,500 למשפחה עם שני ילדים, ו-3,000 שקלים למשפחה עם שלושה ילדים ומעלה. המענק יוגש מחר לוועדת הכספים, וצריך להגיד שיושב ראש הוועדה גפני כבר הודיע שהוא לא מרוצה מכך שעוצרים בשלושה ילדים. הוא מעוניין שמשפחות עם ארבעה וחמישה ילדים יקבלו תוספת מענק. אנחנו נראה מה יקרה עם זה בוועדת הכספים. אולי גם יהיו דרישות של ח"כים נוספים. המענק צמח כבר מ-6 מיליארד ל-6 מיליארד וחצי שקלים עקב הדרישות לתת כפל מענק, עוד 750 שקלים לאנשים שמקבלים קצבאות סיעוד, קצבאות זקנה, עולים חדשים וקשיים ומגוון קטגוריות שנקבעו לטובת העניין. דובר על כך שעובדי מדינה שמשתכרים 30,000 שקלים ומעלה לא יקבלו את המענק הזה, זה בוטל, הם כן יקבלו את המענק. מי שלא יקבל את המענק זה מי שהרוויח 651,000 שקלים או השתכר את הסכום הזה ומעלה בשנתיים החולפות. מדובר על למעלה מ-54 שקלים בחודש. במקביל לאישור המענק צריך להגיד שזה תהליך של חקיקה בכנסת, חקיקת שני חוקים, חוק המענק הכלכלי ותיקון לחוק יסוד משק המדינה. שניהם צריכים לעבור בחקיקה מהירה בתקופה הקרובה. מעבר לכך, תקציב המדינה, אין שום התקדמות, הוא לא הובא לישיבת הממשלה היום, כנראה לא יובא מחר לוועדת הכספים של הכנסת, עקב התבצרות הצדדים, כל אחד בעמדתו, הליכוד מתעקש על תקציב חד-שנתי, כחול לבן מתעקשים על תקציב דו-שנתי. אם עד ה-25 לאוגוסט אין תקציב, אנחנו הולכים לבחירות. את זה צריך לדעת. היום רוני חזקיהו, החשב הכללי באוצר, מתפטר, זה היה צפוי, אבל צריך להגיד שההתפטרות שלו, של מנכ״ל האוצר, של מנכ״ל משרד הבריאות, החלפת השרים, סדצקי במשרד הבריאות, שר הביטחון, כל המערך שמטפל בקורונה מבחינה כלכלית ומבחינה בריאותית הוחלף. אולי זה חלק, לא אולי, זה חלק מהעיכובים והקשיים שאנחנו רואים בתקופה הזאת. ארז, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה עם אמו של הפעוט שעבר התעללות על ידי המטפלת שלו. היום התקבל גזר דינה, וגם נהיה עם המהומות ברשות הפלסטינית. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הרג בשכם בכיר בפתח בידי מנגנוני הביטחון של אבו מאזן. אירוע זה הוא אחד מיני אירועים רבים בימים האחרונים המעידים על היחלשותה של הרשות הפלסטינית. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים. איך רואים את ההתפתחות האחרונות ברשות הפלסטינית? נכון, הימים האחרונים, השבועות האחרונים עומדים בסימן ירידה חדה בכוחה האפקטיבי של הרשות הפלסטינית, כוח האפשרות לשלוט. יש כבר גורמים ברמלה שרואים בכך אות לבאות, ואפילו מעלים את המונח פאודה, כאוס, אנרכיה. זה נובע ממחאה חברתית שהולכת וצוברת תאוצה, גם בגלל הקורונה, בגלל משבר המשכורות. היעדר תאום עם ישראל, צריך לומר, הרשות עדיין לא מקבלת כספי המע"מ, היא גם לא יכולה לפרוס את אנשיה בכל המקומות כמו בגל הקורונה הראשון. וכמובן מאחורי הכל גם מאבקי הכוח הנמשכים כרגע בין סיעתו של ג'יבריל רג'וב מכאן לבין סיעתו של ראש המודיעין הפלסטיני מכאן. וזה מביא אותנו לאירוע האחרון בשכם אתמול.
מבצע של אכיפת נהלי הקורונה, שעושים מנגנוני הביטחון הפלסטינים בכפר בלטה, ליד המחנה, מביא להריגתו של אחד מבכירי הפתח, למעשה הוא המזכ"ל באזור. זה נובע גם מהמסרים המאוד מבולבלים שמשדרת הרשות. בעוד שראש הממשלה, מאנשיו של רג'וב, הורה על סגר כללי בכמה מחוזות, הרי שהמושלים, יריביו הפוליטיים של ג'בריל, החליטו לפתוח את השווקים, ולו רק כדי להביך את ראש הממשלה. כן. בואו נראה דברים שאומרים בפתח, הם מבקשים לא פחות את ראשו של זה שירה והביא להריגת עמיתם. בואו נראה דברים מתוך סרטון של בלטה. ولا عزاء ولا دفن ولا مفاوضات مع اي مسؤول الا بحضور وجلب من كان بسبب اطلاق النار ولا اطلاق النار بده يجي يحضر قدامنا على ساحه العين هون اما بنقتل اما بنقتل زعيفه الله בעקבות האירוע הזה, היום אחר הצהריים מתפטרים מספר מאנשי התנזים באזור שכם, אבל זה לא האירוע היחיד, אירוע נוסף אנחנו מסעיר... אגב ראינו מחאות כאלה חברתיות גם בעזה. נכון. מחאה למעשה על חמאס שהורג אזרחים חפים מפשע. נכון לחלוטין, אמת. מחאת רוצים לחיות, היא גם מתקיימת היום בשטחי יהודה ושומרון. אירוע אחר שדווקא קורה בג'נין, והוא מסעיר את הרוחות ברחוב הפלסטיני, עד כדי כך שמושל ג'נין קורא לזה מעשה מבית היוצר של דאש, במהלכו חמושים, תופסים ילד קטן שנחשד בגניבה, ומבקשים לערוך לו משפט שדה. אנחנו נראה מיד סרטון, באיכות לא מי יודע מה טובה, אבל חשוב להבין את המסרים, זה למעשה המציאות היומיומית בשטחי הרשות. שימו לב מה קורה בג'נין, לאחר מכן נראה גם סרטון של משפחות התאמרה מהשבטים בבית לחם, מפגן ירי באוויר, גם לאחר מעשה רצח. בואו נראה. كجيران وكاظر من حلفك بروح احمد الله يرحمه وبروح باسل وكرمال دم الشهداء تعفي عن هذا الولد تفضل يوسف اكفف على عدوانك ولا تكن عبدا لشيطانك فحرمه اخيك المسلم كحرمه مالك وحرمه بيته كحرمه بيتك وتطبيقا لقوله الله تعالى والسارق والسارقه فاقطعوا ايديهم بما كسبا واكراما لارواح الشهداء واهالي الحي الشرقي واهالي مدينه جنين عفينا عن ابن فلسطين هذا الشاب على ما فعل عهدا على ان يتكرر هذا الفعل الفاتح على ارواح كل الشهداء بيان صادر عن افراد شباب التعامرة يا جماهير شعبنا العظيم في اخذ موقف وطني واضح رافض لما قام به مجموعة خارج عن كل القيم والاعراف والقوانين باغتيال وقتل ابننا شهيد كمال جمعة الدعمري אתה רוצה אולי ברוך להסביר לנו מה בדיוק ראינו שם? הילד הצעיר הזה נתפס על ידי רעולי פנים חמושים בתוך ג'נין, והם איימו לקרות את ידיו משום שהוא נחשד בגניבה, עד שיצאו אנשי השכונה המזרחית כדי לקבל עליו חסות ולהציל אותו מהפשע המחריד שעמדו לבצע בו. כן, כשבינתיים ברוך מתרבים אירועי המחאה נגד הרשות הפלסטינית, בסוף השבוע נזכיר חג הקורבן, לא מעט משפחות נתמכות סעד, אנשים ללא עבודה, גם בצל הקורונה, המספרים הללו עולים. תמונה קשה מאוד. ראשית כל נאמר שבשבוע האחרון עצרה הרשות הפלסטינית כמעט 30 פעילי מחאה חברתית, מחאה שנקראת בידנה נאיש, רוצים לחיות, דיברת עליה, היא החלה ברצועת עזה. תראו את המצב היום, 116 אלף משפחות פלסטיניות מקבלות עכשיו קצבת סעד מיידית מהרשות הפלסטינית, עוד 8,000 ברצועת עזה, עוד 110 אלף משפחות, 110 אלף משפחות ברצועת עזה מקבלים את הכסף הקטרי. הנה לך 250 אלף משפחות. לגבי המשכורות, 135 אלף פקידי רשות, עוד 65 אלף שוטרים, הנה עוד 200, קיבלו בינתיים בערך רבע מהשכר, עוד חלק יטפטפו להם בימים הקרובים, כמעט חצי מיליון משפחות עם שום משכורת, עם תמיכה מזערית, מה שמסביר גם את הסרטון שמיד נראה. מצב מאוד מאוד עגום בשטחי הרשות, כלכלית נאמר, כן. ערב החג. Do it.
جوعت يعني بصراحه جوعت في ناس بيستحوا يحكوها هاي الكلمه لازم الكل يفهم انه احنا مش جايين نشحت ولا جايين نطالب بغير حقوقنا هاي حقوق مشروعه يعني احنا لا جايين نشحت ولا جايين نبدز ولا جايين يعني ان حدا يمن علينا بشيء لكن احنا عندنا سؤال شرعي مشروع جايين نقول لهم كيف يمكن لهؤلاء العائلات التعيش احنا جعانين الشعب فاقد التعليم شو اللي مسكتنا כן, עצוב וקשה מאוד לראות את התמונות האלו. ברוך, תודה רבה, אתה נשאר איתנו, אנחנו נשוב אליך בהמשך. עכשיו אנחנו לעניין הבא. בית המשפט המחוזי בירושלים הודיע הבוקר כי הדיון הבא בתיקי ראש הממשלה נתניהו יתקיים בשישה בדצמבר בנוכחות הנאשמים. עוד בעניין דחתה היום פרקליטות מיסוי וכלכלה את הטענות שהסתירה חלקים מתמלול שיחה בין חוקרת המשטרה לאור אלוביץ' בנוגע לייצוג של אביו שאול אלוביץ' הנאשם בתיק 4000 בשורת סעיפים בהם מתן שוחד, שיבוש מהלכי משפט והדחה בחקירה. עורך הדין יוסי פוקס, שלום ערב טוב. האם זה הזמן שלנו להיראות מופתעים מההחלטה הזו? כן, הפתעה גדולה מאוד. קודם כל צריך להבין שבית משפט עוד לא הכריע בנושא הזה של התמלולים, ובעצם הפרקליטות מאשרת שהייתה כאן השמטה של שמו של עורך הדין של אלוביץ', טוענים פרקליטיו של אלוביץ', אם זה כך בהקלטה אחת, יש אלפי דקות של הקלטות. אז אם יש פערים כאלה ביתר ההקלטות, בין ההקלטות לתמלילים, הם הולכים לדרוש תמלול חוזר של כל ההקלטות הללו, כי הרי אף אחד לא שומע, אין זמן בכזה משפט, גם ככה יש 333 עדים. אז אם צריך עוד פעם לשמוע את ההקלטות ולא לקיים את הליך הראיות לפי התמלילים, הדבר הזה ייקח זמן רב, וזו אחריות של הפרקליטות. כן. אז פה הפרקליטות מודה שיש פער, אומרת לא, זה בעיה של המתמלל. אז קודם כל זה פעם אחת. פעם שנייה צריך להבין שבדצמבר, באותו דיון שבו יופיע ראש הממשלה, זה השלב שבו התקיימו טיעונים מקדימים. כשאנחנו יודעים פחות או יותר מה הפרקליטיו של נתניהו הולכים לטעון בדיונים הללו? אז אנחנו יודעים לפחות דבר אחד ברור, טענת ההגנה מן הצדק, שמשמעותה שיש לבטל את כתב האישום, משום שעל אותן עבירות שכביכול הוגשו כתבי אישום נגד נתניהו, בוצעו על ידי אישי ציבור רבים, לא נחשבו בכלל כעבירות עד היום, ולכן זו אכיפה בררנית. וזה המושג של הגנה מן הצדק, אפשר למחוק את כתב האישום. כן. זה בהקשר הזה של משפט נתניהו. כן, ובנוסף... עוד היה נטויה, כי כמו שאנחנו רואים, הפערים פה בין הצדדים הם פערים עצומים. כן, ובנוסף גם היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט מבקש מוועדת היתרים לבדוק מחדש את מטרת העברת הכספים מבן דודו של נתניהו לנתניהו לצורך מימון המשפט של רעייתו. כן, צריך להבין שהמצב הזה שבו יש פה ניגוד עניינים מובנה, שבו מנדלבליט שהגיש את כתב האישום נגד נתניהו, יש לו אינטרס, הרי הוא הניח שהוא יכול להרשיע אותו בעבירות שהוא הגיש נגדו את כתבי האישום. אז ביד ימין הוא מגיש כתבי האישום, ביד שמאל הוא בעצם מונע מנתניהו מלהשיג את המימון הדרוש לייצג את עצמו. אז זה כבר ראינו בהקשר הזה של ההתנגדות לגיוס כספים שהוא ניסה לעשות על הגן עצמו. ופה פתאום אומר מנדלבליט שגם 270 אלף הדולרים הללו ששימשו עבור ההגנה של שרה נתניהו, גם זה יצטרך לעבור דרך ועדת ההיתרים, כי כביכול זה נוגע גם אליו, זו טובת הנאה לנתניהו. וזה בכלל הדבר הזה שעושים, מערבבים את כתבי האישום כביכול, כן. בין בעל לאשתו ואת המימון, זה לא ראינו עד היום. ולכן אני אומר, הוא הולך ומקשה על נתניהו כל הזמן, וזה מצב בלתי אפשרי. לא יכול להיות מצב שהוא מונע מנתניהו את היכולת להגן על עצמו. כן. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כמעט חצי שנה לאחר הרשעתה בהתעללות בחסר ישע, בית משפט השלום ברחובות גזר הבוקר את דינה של ציפורה דוד, 12 חודשי מאסר בניקוי ימי המעצר שכבר ריצתה. הורי התינוק לפני הדיון אמרו, נלחמנו שנה וחודשיים, מקווים שיעשה צדק אחרי מסע העינויים שעברנו. השופטת אפרת פינק כתבה בגזר הדין, הנאשמת נהגה באכזריות תוך הטלת אימה משמעותית. בואו נראה, כך זה נראה הבוקר בבית המשפט. הנאשמת באמת קיבלה, ציפי דוד באמת קיבלה מאסר בפועל של שנה ועוד 8 חודשים על תנאי. מבחינתנו זה ניצחון, סוג של. נכון ששום עונש לא יכפר על מה שהיא עשתה לבן שלנו, אבל נלחמנו כדי שהיא תיכנס מאחורי סורג ובריח, או היא נכנסת.
הם כמובן כבר הודיעו שיערערו, אז אנחנו לצערי, כמו שציינתי לפני שנכנסנו, אנחנו שנה וחודשיים עוברים את המסע העינויים הזה, וכנראה שלעוד מספר חודשים, כי גם את העונש הזה היא לא מקבלת. אנחנו רוצים לומר עכשיו ערב טוב לאימו של הקטין, בתל רוגוב. שלום, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, מה שלום בנך? איך הוא מרגיש בימים האלו? הוא לא חווה את מה שאנחנו חווים למזלי. הוא שמח, מאושר, במסגרת, וכמו שילד צריך לגדול. כשהעונש שקיבלה המטפלת המתעללת מספק אתכם? תשמעי, אני לאורך כל הדרך הבנתי שהחוק מתיר בין 7-9 שנות מאסר בפועל, ולשם כיוונתי, זה מה שקיוויתי שיהיה העונש. עם הזמן למדתי איך מערכת המשפט עובדת, ולפי מקרים עברו, הבנתי שאני צריכה לקוות שהיא בכלל תקבל כלא. אז מבחינתי, בתחילת הדרך אמרתי שאני רוצה שצפורה דוד תשב בכלא. אז אנחנו מכבדים את החלטת בית המשפט. כל עוד לא יוגש עירור מהצד השני, והיא תכבד את העונש, גם אנחנו נכבד את העונש. כן, כשעורך דינה של אותה מטפלת, של ציפורה דוד, אמר כי הוא מתכוון לערער על גזר הדין, ובואי נשמע דברים שהיא אמרה היום בבית המשפט. אני מתנצלת מאוד, אני מבקשת אחריות, ואני מבקשת סליחה. אני מקווה שלא יחזור כזה יקרה. את רוצה למסור משהו להורים? אני אמרתי כבר שאני מאוד מאוד מתנצלת ומבקשת את סליחתה וכל מה שנוגע בדבר. כן, אז איך את באמת מגיבה לדברים האלה ולדברים ולעובדה כי עורך הדין מתכוון לערער על גזר הדין? אני חושבת שציפורה דוד מתחרטת על כך שנתפסה ולא על המעשים שביצעה. אני לא חושבת שהיא מתחרטת על המעשים שלה. עורך הדין שלה אמר שהוא מתכוון להגיש עירור, ואם אכן יוגש, אז גם אנחנו נשקול את הצעדים הבאים לגבי החלטת בית המשפט. אני חייבת לשאול אותך, בתל, איך מצליחים אחרי מקרה כל כך מטלטל להשאיר את הילד בידיים של מטפל אחר? אני לא יודעת להגיד לך. אני נמצאת כרגע במסגרת של חברת משפחה מאוד מאוד טובה שלי, שהיא שומרת על ליאו, זה מסגרת פרטית. אני לא יודעת מה יהיה בהמשך. אני יכולה להגיד לך שגם היום שאני יודעת שטוב לו, ואני יודעת שהוא תחת ידיים שהן מוכרות לי, גם עכשיו אני לא רגועה. ותמיד הדבר הזה יישב לנו בראש, ותמיד אנחנו נחשוד, ותמיד אנחנו לא נהיה שלמים עם הדברים האלה, אבל זה לא הוגן לחסוך ממנו את האפשרות להיות עם עוד ילדים בני גילו, ובאמת ליהנות מהמסגרת. אבל זה משהו שבאמת ילווה אותנו כל החיים. אנחנו נצטרך ללמוד לחיות עם זה. אתם, אגב, זיהיתם את הסימנים על בנכם הפעות עוד לפני, ולכן החלטתם להציב את אותן מצלמות אבטחה, או שפשוט אמרתם ליתר ביטחון עדיף שיהיה? המצלמות תמיד היו שם, מהסיבה שבאמת ילד ראשון שלי, אני חוזרת לעבודה, אני מאוד לחוצה, ורציתי שתהיה לי את האפשרות בלייב להיכנס, להסתכל, לראות מה קורה איתו, געגועים וכו'. ולא תכננתי להקליט, לא היה לי מכשיר DVR שמקליט חודשים אחורה. זה ממש היה מצלמה ביתית, כרטיס זיכרון, אמרתי לה גם שהיא נמצאת, הקשרתי את הדרך המצלמה הזו. הייתי אומרת לה שהייתי מסתכלת, ואז אני אומרת לה, תפתחי את המסרן פעילות, וזה, זאת אומרת, הייתה בנה מתקשורת, ההבנה שאני מסתכלת עליה. ועם הזמן, עם השגרה, את צוללת לתוך העבודה, ואת לא מסתכלת כל הזמן, ואז באמת התחילו סימנים. ובאותו יום היו פשוט כמה דברים שקרו, שגרמו לנו להיכנס למצלמות ולהסתכל אחורה על אותו יום, וחשכו אלינו. כן, בהחלט מראות קשים, ונאחל לך שתצליחי לחזור לשגרה כמה שיותר מהר, וגם לבטוח במטפלות טובות. תודה רבה לך, בת אל, תודה. תודה.
15 שנים, עשור וחצי לגירוש הכואב מגוש קטיף, לפינויים ולמרות של הבולדוזרים, וישראל עוד מתמודדת עם ההשלכות של הפינוי וההתנתקות הכואבת הזו מרצועת עזה. מיד הצטרף אלינו אבי פרחן, אחד ממגורשי גוש קטיף, אבל לפני שנדבר איתו אני רוצה לחזור אליך, עורך הדין יוסי פוקס. גם אתה היית שם בתקופה הזו, ומה אתה זוכר מהתקופה? האמת שקשה להאמין שחלפו 15 שנה, באמת אני, הרגשה היא המראות עולים כפי שהם היו הרגע. לצערי, הדבר העיקרי הוא שהמדינה לא נערכה לדבר הזה, ובעצם במודע, ממשלה בראשות שרון דאז, הובילה אנשים לחיות כפליטים במעברות שנים רבות, גרמה לפגיעות נפשיות, ואנשים לקח להם שנים לחזור לעבוד ולחזור לעצמם, וזה מעבר לכל זה שהתוכנית עצמה הייתה ground zero, נתנו ground, קיבלו zero בתמורה, ובעצם התוצאה העיקרית של הדבר הזה זה שמיליון עד 2 מיליון ישראלים הפכו להיות בני ערובה של החמאס, זה בפן של ההשלכות, נאמר, הביטחוניות. כן. אבל כל פעם שאני נזכר, כאבים גדולים מאוד. בואו נשכח גם את כל הבירוקרטיה הגדולה שהייתה סביב קבלת הבתים. אנשים עם שטחים חקלאיים שלקחו שנים לקבל אישורים מהמדינה בעצם להפשרת קרקעות לחקלאות. כל הדברים הללו והסחבת המאוד גדולה הזו בשנים שאחר כך. אני נזכר שבאחד מהדיונים שהיו בבג"ץ סמוך מאוד לגירוש, אז טען מי שהיום הוא מנהל מחלקת בגץ בפרקליטות, עורך דין ענר הלמן, הוא לא הבין מה אנחנו רוצים, אלה שטענו נגד כל הדברים שיקרו. הוא אמר, הם יוצאים מכיסופים, הם מקבלים צ'ק. וזה נגמר הסיפור. מתברר שלא לא צ'ק, שנים רבות בקרוונים, ועד שכל תהליך היה תהליך של איסורים. אגב, גם בכל פיצוי, כל מרכיב פיצוי שהמדינה קבעה בחוק, המדינה פרשה, פרקליטות, המדינה פרשה את זה לרעת העקורים, כן. היינו צריכים להגיש עירורים ועתירות עד בית משפט העליון כדי שיקבלו את הפיצויים שלהם. כן, בישראל כמו בישראל. אנחנו מכירים את הבירוקרטיה, ואני רוצה לצרף אלינו עכשיו לשיחה את אבי פרחן ממגורשי גוש קטיף. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך ולכל הצופים שלנו. כן, אז אפשר לומר שגורשת פעמיים. פעם אחת גורשת מימית, אז היית דובר התנועה לעצירת הנסיגה בסיני, ואז משם עברת לאלי סיני, וגם משם נאלצת להתפנות. אמת. אחרי הגירוש של ימית, היינו המשפחה האחרונה בימית, ואחר כך ביוזמה של אשתי, עלינו עם דגל הלאום בירושלים, ואמרנו שאנחנו הולכים להקים מחנה פליטים ליד מחסום ארז. ואז אריק שלום, שהיה שר ביטחון, שלח לי את אורי ברון ואת יוחנן מגל, אבא של מגל שלנו היום, ובשער הגיא הוא אומר לי, בוא תקים יישוב באזור ארז. הייתי אצל אריק שרון בלשכה ביום ראשון, גמרתי את המסע הרגלי ביום העצמאות, והציג לי מפות וטצות איפה אפשר להקים יישוב, זה לאזרח את ניסנית, להקים את איך שהקמנו משבסות של אדמות מדינה, איפה שהייתה אלי סיני ואיפה שדוגיד, אפילו יותר דרומה. כן. ביום שישי, שבועיים מרגע שעלינו לירושלים, הייתי עם אנשי משרד הביטחון בשטח, וכשראיתי את המקום של אלי סיני, אמרתי, פה יקום היישוב. טופוגרפית הוא דומה לצומת שדות לכיוון ימית, ודומה באופי. והתחלנו והקמנו, אם גם שם היה בירוקרטיה, אבל היה הרבה יותר מהיר. לזכותו של בגין, עם כל הביקורת שלי המדינית, שהוא יצר את התקדים המסוכן, זכרו לברכה, אבל הוא דאג ופעל ועשה בהגינות, שיקם את הקורי ימית וסיני, ביושר, בהגינות, במהירות, כולל בחקיקה. ואז בעצם, לא ואז למעשה חווית גירוש נוסף, התנתקות נוספת ב-2005, ואז הייתה לך, שרון, גם, הייתה לך שרון. גם ביקורת גדולה, לא רק כלפי אריק שרון, אלא גם כלפי נכון. מועצת ישע. נכון, תשמעי, קודם כל, היום אני מוביל קהילה של עקורי גוש קטיף מאלי סיני, ניסנית, רפיח ים, דוגית, אנשים, מלח הארץ, כאלה שבנו, הם היו המנהיגים של היישובים האלה. בניסנית הקימו את ניסנית, משפחת אבינועם, רפיח ים, ניסה כהן, ואנחנו את אלי סיני, והם עכשיו עדיין 15 שנים, אנחנו פליטים בארצנו, הקמנו אתר זמני מכספנו בנווה ים, צריך להגיד בלי סיני, בעזרת השם, בלי סיני עוד נקים.
כשאתה אומר, אבי, אתר זמני, מה זה אומר? שלא הצלחתם לחזור לחיים נורמטיביים מלאים? שלא קיבלתם את כל מה שמגיע לכם למדינה? עדיין אנחנו נשחקים בבירוקרטיה מול מפרק מפעיל של קיבוץ לבי ים, מול ההליכים הבירוקרטיים גם באגף הנדסה והשירותים יותר בנייה, מול המנגנון הממלכתי שנקרא מנערת תנופה, שאנחנו שחקים בוועדות עדיין, ואנחנו צריכים להוכיח שהיה לי ולא היה לי, והיה לי מסעדה ודייג וכו', ואני צריך להוכיח להם כאשר כולם היו אצלי במסעדה, כולם ראו את הדייג, והיום אני צריך להוכיח שהייתה לי אחות. זה מצב נוראי, אנחנו מתמודדים מול עורכי דין, מול בירוקרטים, והיום הממשלה רוצה לסגור את מנהלת תנופה, כי לפתור את הבעיה, אם סוגרים אז אין בעיה, נפתרה הבעיה. כן. ואני קורא לראש הממשלה באמצעותכם, ובאמצעות כל מי שצופה בנו, לקבל החלטת ממשלה כל עוד אין, שאתם מתיישבים בביתם, המנהלת תפעל ותמשיך לטפל ולתקצב את הקורי הקהילה שאני מוביל, כן. וגם הקורים נוספים. יש עשרות משפחות שעדיין פליטים בארצם, אם זה פה בנווה ים, באתר הזמני, עם הקהילה ששימצת חלקה בניצן, במעברת ניצן, וביישובי עוטף עזה. ואני קורא לממשלה, לראש הממשלה, לצחי הנגבי, שהולך להיות יושב ראש ועדת, יושב ראש ההתיישבות, כן. משרד ההתיישבות, לכולם. ואני קורא גם לכם, אמצעי התקשורת, לא רק אתם, ערוץ 20, שתהיו בריאים. אתם היום אנחנו מופיעים בתקשורת, כתבות, עניינים 15 שנה. כעבור שבועיים אנחנו נשכח. אנחנו פה בני ערובה, פה בקיבוץ הזה, שאנחנו באנו, הקיבוץ הזה עמד בפני פירוק, היו בו 50 חברים. היום, תודה לאל, כן, בזכותנו, יאמר, יש 200 חברים, והקיבוץ הזה באמת נשחק המון שנים, ובמקום מדהים מבחינה... כן, כל אבי. כל הפוטנציאל. הדברים ברורים, ואין לי ספק שהזעקה הזאת צריכה להישמע ומכעיס כל כך. אני קורא לכם לבוא לבקר פה, לראות את המצב, לראות איך נראה הקיבוץ, ואני קורא לכל המוסדות המיישבים, כולל למנהל. כן, אבי, הדברים ברורים, אנחנו ננסה גם להמשיך וללוות את המאבק הזה בעוד כתבות. ללוו את הקהילה הזאת עד שיהיו בבתי הקבע. אבי פרחן, ממובילי המאבק נגד ההתנדקות, לא יאמן ש-15 שנים, ואנשים עדיין מנסים להשתקם. לצערנו, אנחנו חייבים לעבור... משפט אחד להגיד לכם, לא, אני רוצה מוכרח לסיים בחיוב. בעזרת השם, בזכות הקהילה שאני מוביל, בזכות האנשים האלו, יחד עם ותיקי הקיבוץ, אנחנו נביא את הברכה לברכה, ובעוד 5 שנים, בעזרת השם, אתם תראו פה יישוב פורח. תודה לכם. אמן. אבי פרחן, תודה רבה לך. תודה. ברוך, אנחנו עכשיו איתך. למעשה עד היום אנחנו רואים את ההשלכות הביטחוניות של ההתנתקות הזו מגוש קטיף על יישובי עוטף עזה ויישובי הדרום. נכון, הדבר הבולט ביותר זה חמאס ככוח צבאי של ממש, רק 10.5 מאז האירוע הזה. היה חשוב מאוד לחמאס, סמוך לפינוי כוחות צהל והמתיישבים, לצרוב בתודעה הפלסטינית שישראל נסוגה תחת אש. זה היה כמובן המשך ישיר לאירוע שהתרחש 5 שנים קודם, הנסיגה של צהל מלבנון, וקו אחד עבר בין התעמולה של חמאס לתעמולה של חיזבאללה סביב האירוע הזה. חמאס אפילו הרחיבה בחלק מהכתבים שלה, שזה היה גם המשך לנסיגת ישראל, שהחלה ב-94 בהסכם עזה והאריכו תחילה. את כל אלו מתאר את חמאס עד היום בתור האירועים שבהם ישראל מפנה טריטוריה ערבית או פלסטינית כמובן. חמאס עד היום טוענת, היא טענה את זה גם אז, וכמובן 10 חודשים לאחר האירוע נחטף גלעד שליט, יוני 2006. חמאס תיארה את זה כתוצאה של קריאתה של ישראל תחת איום המנהרות, כן. נטל ביטחוני בלתי אפשרי. ובוא גם נזכיר שכל אותם שטחים, חוות חקלאיות ושטחים יהודיים, הפכו להיות מובלעות של טרור בצפון רצועת עזה. מיטב ידיעתי, רק בית הכנסת בעצמונה נותר שלם, כל השאר נשרפו אל מול מצלמות. בית הספר בנווה דקלים הפך לאוניברסיטת אל-אקצא של החמאס. היישוב עצמו הפך למחנות אימונים. בית ספר אחד אחר הפך למכללה לבנות. בניין הישיבה הפך למסגד לאחר שסביבו נשרפו בתי כנסת. בגוש קטיף האזור הפך לטיילת או למחנות אימונים.
בנצרים הוקם בית החולים הטורקי, שבקרוב יופעל כבית חולים קורונה. גם שם נשרף בית הכנסת. כן. רוב השטחים הפכו להיות שטחי אימונים. הפלסטינים אז דיברו על 60 אלף דונם חקלאי שיחזור לרשותם. הם פיתחו עד לאחרונה 7,000 בלבד לצורך גידולים, ועוד 2,000 לצורך חממות. זאת אומרת, הם לא לקחו את הדבר הזה כמנוף לפיתוח חקלאי. אלא כמנוף לטרור, והיה אפשר רק להניח שכך יהיה. חמאס אומרת לאחרונה, שלושה דברים נלמדו אז. זה פעם ראשונה שישראלים עוזבים שטח פלסטיני, זו פעם ראשונה שיש שטח פלסטיני לא תחת שליטה ישראלית, והחשוב מכל, זה פעם ראשונה שקיים צבא פלסטיני, לא לאינטיפאדה, אלא גם לא למוקאומה, אלא לשלוש סביבי מלחמה, עופרת יצוקה, עמוד ענן וצוק איתן. כן, ובינתיים ישראל גם לא מתקדמת עם תוכנית חלת הריבונות שנאמר, לא מפיקה את הלקחים. ברוך ידיד, תודה. אנחנו כאמור נשארים בגוש קטיף, חלק מהמגורשים עוד לא הצליחו לחזור לחיים מלאים, להתאקלם במקום החדש, למצוא תעסוקה, ומצטרף אלינו הרב יוסף צבי רימון, ממקימי תוכנית תעסוק קטיף, ראש הישיבה והרב המרכז האקדמי לב, וגם רבה של אלון שבות דרום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום לכולם. אז איך הצלחתם לפתור את הבעיה שהממשלה למעשה לא הצליחה לספק מקומות תעסוקה ולשקם בעלי עסקים שנאלצו להיפטר מהחוות החקלאיות אותן טיפחו במשך שנים? לי, לא תיארתי לעצמי שזה יהיה כל כך מסובך. אני רב של יישוב או ראש ישיבה, כותב ספרים, זה לא התחום שלי, אבל כשראיתי שבאמת 85% יום אחרי העקירה מצאו את עצמם מובטלים, ושאין להם באמת פתרון, הבנתי שצריך לעשות משהו מיוחד מחוץ לקופסה. אספתי מתנדבים והתחלנו לעבוד מחוץ לקופסה, בהתחלה רק לתת עבודות, מקומות עבודה, אבל אז הבנו שזה מסובך. יש המון אנשים למשל שהיו חקלאים, שעסקו בדברים אחרים, הם צריכים לשנות מקצוע. איך אתה מוצא את הדרך הנכונה, לחפש להם את הדרך הנכונה ללמוד, לממן להם את הדברים, ללוות אותם אחר כך. יש אנשים שעברו גיל 40, אנשים מדהימים, אבל שוק העבודה לא רוצה אותם. מה אתה עושה איתם ואיך אתה מוצר ויוצר לפעמים פתרונות חדשים ועוזר להם להקים עסקים או דברים אחרים? כי האנשים האלה היו אנשים עדיין מדהימים, והם יכולים לתרום המון לחברה כשננתב אותם בצורה הנכונה. כן, כשיש גם בעיה קשה עם בעלי הקרקעות שחיכו שנים ארוכות לקבל הכשר על הקרקע לגידולים חקלאיים. דיברנו על זה גם כאן באולפן, הבירוקרטיה הישראלית. נכון, צריך לדעת שבירוקרטיה בדרך כלל זה דבר טוב, אבל בירוקרטיה וחירום זה לא הולך ביחד. כמו שבעקירה עצמה, בהתנתקות, ידעו לוותר על בירוקרטיה, כך היה צריך לעשות, גם אחר כך, לוותר על בירוקרטיה ולדעת, אנחנו יצרנו את המצב הזה, צריך לתת לו פתרון מחוץ לקופסה, וזה מה שניסינו לעשות, ברוך השם, הצלחנו להחזיר 3,000 אנשים לעבודה, להקים 280 עסקים, ובסופו של דבר, גם הנשיא שמעון פרס וועדת חקירה, נתנו לנו את הנשיא למתנדב, והבינו שזאת באמת הדרך הנכונה. שעכשיו עם הקורונה והמשבר הכלכלי, אני מניחה שהחרדות הכלכליות והקשיים האמיתיים שוב צפים מחדש בקרב לא מעט מפוני הגוש. אז את צודקת, גם בקרב אנשים מגוש קטיף, גם בכלל, ולכן אני מאמין שאנחנו צריכים, אם יש משהו, איזה דרך שהצלחנו לעשות אותה, צריכים להשתמש ולעזור על כמה שיותר אנשים, ובזכות הדרך שהתחלנו בתעסוקתיף, הקמנו את לאופק. ושם אנחנו עוזרים לקהילה האתיופית בדברים מדהימים ללימודי החיות. ועוזרים לחיילים בתעסוקה, אלה משפחות שקשה להם, יש אלפי חיילים, בהכוונה שלנו, בטיפול שלנו, ועכשיו בעניין הקורונה. גם לאנשים מגוש קטיף, וגם לאנשים אחרים, עם הניסיון והדברים שיש לנו מגוש קטיף, אנחנו מבינים, א', איזה מצוקה אדירה יש לאנשים שמאבדים את העבודה, כמה זה יכול להשפיע על המשפחה, על הזוגיות, על הילדים, וב', יש דרך להוציא אותה מהמקום הזה. זה לא פשוט, אבל בהכוונה נכונה, לתת כוחות, להאמין בעצמם, ולכוון אותם בדרך הנכונה, אנשים יכולים לא רק לצאת מהמקום שלהם, אלא בסוף להגיע אפילו למקום טוב יותר ממה שהיו קודם. זה לא פשוט, אנחנו צריכים המון עזרה והמון כוחות, וסיוע גדול, אבל אנחנו מאמינים מאוד שגם במצב מורכב ואפילו במצב של קורונה, בסופו של דבר אפשר לצאת גם יותר מחוזקים.
אין ספק. הרב יוסף צבי רימון, ממקימי ארגון תעסוקתיף, תמשיכו עם הפעילות הברוכה שלכם. תודה רבה לך. תודה. עזרת השם יתברך, תודה, וממשיכים גם עם הכוונות מי שרוצה, גם על ידי המחלקה של מינהל עסקים, המרכז האקדמי לב ועוד דברים, בעזרת השם נצליח ביחד לעזור לעם ישראל כולו. אמן, תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.